טוב, חברות שלי, אתן לא מבינות איזה מוצרים מצאתי לכם. אלה המוצרים הכי מפורסמים בעולם. זה בעצם שחברה שנקראת ציצי במבי. וואו, אני לא מאמינה, כאילו, תראו איזה בול בגוון. וזה גם מגיע עם הדבר הזה בשביל באמת ככה לטשטש את המייקאפ. והוא, תקשיבו, הוא קצת בהתחלה עם גרגירים, שזה כאילו זה דוחה, אבל אני לגמרי יודעת שזה ייעלם עם הזמן. אני עוברת לסומק של ציצי במבי. אתם לא מבינות כמה זמן רציתי כזה גוון. עכשיו, לא רק כל הטוב הזה, הם גם שלחו לי קונסילר. הוא גם נראה לי בדיוק הגוון שלי. גם יש בזה אספף, שזה אמור להגן מהשמש. ונעבור לתוכם המושלם הזה. תראו איזה גוון. אומייגאד, בנות, אתן חייבות את המוצרים האלה. ציצי במבי גם שלחו לי את הסומק המאמם הזה. תראו איזה גוון. אני לא מבינה רגע למה זה לא נפתח. רגע, אוי, נראה לי שצריך עם הצד הזה לעשות. אתן רואות איזה שלמות. עכשיו לסיום, הגלוס. רק 300 שקל למוצר, ויש לי קוד חנה 17, אז אתם תקבלו גם 7% הנחה. ותשימו לב שאתם כותבות חנה 17 ולא חני 17, כי אחר כך כל העמלה של הכסף שאתם כאילו קונות, זה עובר לבלוגרית השנייה שעושה את זה, אז חנה. ותראו איזה לוק פשוט מושלם. אני בשוק.